החודש הזה הוא נקרא בתנ"ך חודש בול, ירח בול. מה קרה? מתי הירח הזה הוא מוזכר בתנ"ך? הוא מופיע רק פעם אחת בתנ"ך, ירח בול. זה כאשר שלמה המלך סיים לבנות את בית המקדש. לקח לו 7 שנים לבנות את המקדש. הוא סיים את המלאכה בירח בול, כך כתוב. ואף על פי שהיה ראוי מיד לעשות חנוכת הבית, אבל הוא לא עשה חנוכת הבית. הוא השאיר את זה לשנה הבאה, ליום כיפור, אכלו. 14 ימים, כולל יום כיפור, בתוך סוכות. למה הוא לא עשה, למה הוא לא מיד עשה חנוכת בית? יש דברים שכתוב שהוא השאיר את זה למשיח, שמשיח יעשה חג, חנוכת בית המקדש השלישי באמת יהיה בחודש חשוון. והיום החודש הזה הוא החודש הכי ריק מחגים, אין חגים, אין. אז כנראה ששלמה המלך גם כן יודע את הסוד, שיש משהו בחודש אחרי חודש החגים, חודש השביעי שהוא מסובה בכל טוב, הוא מלא מלא חגים מצוות. צריך רווח בין עדר לעדר, זה הביטוי. הרווח, הרוח, צריך לעין גמור. מצד אחד, אחרי החגים מכריזים, יעקב הלך לדקות. נכנסים שוב לתוך בכל דרכיך דאהו. הדרכים שלך עובדין דחול. אבל ברוחניוס, מה קורה? אחרי כל כך הרבה יש של מצוות, של חודש אדם, מלא, חודש חשוון זה חודש שצריך ללכת, אבל ללכת בעין. לכן אף על פי שהוא סיים את המלאכה, את בית המקדש בחודש הזה, וכולם סיפרו שהנה, שנעשה עכשיו חג. אני מבין שאין. חודש חשוון הוא אין, עין. לא עושים חג בחודש חשוון, צריך דווקא להתעצם. את החג של החודש הזה זה גורנישט. שום דבר, שום כלום. זו המשמעות של חשוון. אם יש עין כדבי למעבי, אז אחר כך גם יבוא אש מחודש. אם יש עין אז חזוק או שאחרי עין יש מעין. אבל זקוקים לרווח הזה שבין עדר לעדר, לעין. והעין הזה זה החודש, זה הסוף של חודש חשוון. כשמתחילים את החודש הזה עם פרשת נוח, וגם מסיימים את החודש עם פרשת נוח, בגלל שהסוף שהמבור, בגלל שנוח יצא מן התיבה, בשביל הקורבן זה עשה ריח ניחוח לשם, לכן החודש הזה זה חודש הריח, השם הריח ניחוח של הקורבן שהקריב נוח אחרי שיצא מן התיבה, זה היה בסוף החודש. אז רואים שכל החודש הזה מוקף בסיפור של נוח והמבור, ולכן קוראים ירח בור, שאחד מהפירושים שהוא, הפירוש העיקרי אולי שירח בור זה לשון מבור. יש עוד כמה פירושים מה זה בור. בחודש אנחנו מתפעל, זה אחרי שהתפללנו לגשם בשביל יצרת, סבידת גשם. עכשיו אנחנו איננו לכה, שנראה את ההגשמה של הגשם, משי ורוח, כמו הפירוש של השם, זה בלוס דבק ברוכניוס, שמשיב, מפריח את הרוכניוס,
מיליד הגשם, לטרוק את הרוב גשמיוס. הוא מוריד לנו את הגשמיוס. נתתי גשמיכם בעיתם, מתי העת של הגשם? עכשיו, בחשבון. עכשיו חשבון עוד הפעם, בחשבון זה עין. מישהו עין, אז מגיע לו גשם. מישהו מבחינת עין הוא מתרטב.